שלום, אחר הצהריים טובים, תודה שהצטרפתם אלינו לזמן הכנסת, לסכם את אירועי השבוע, את כל הפוליטיקה שליוותה אותנו במהלך השבוע האחרון. איתי היום באולפן וגם תלווה אותי לאורך השידור, אנה ברסקי, כתבת פוליטית ממעריב, שלום אנה, מה שלומך? שלום, שלום, בסדר גמור, אנחנו בישורת האחרונה, אז מרגש בהחלט. גם בפעם הרביעית, עדיין מרגש. תמיד, תמיד, וגם היום, היה לנו יום עמוס, תראי, הביקור שהיה אמור להיות, בוטל, וזה לא רק היה אמור להיות ובוטל, יש פה עוד, נקרא לזה, שבבים שעפים לכל הכיוונים. לגמרי, זה כל מיני היבטים. כלומר, הייתה צפויה להיות דרמה בבית החיובי. אני חושבת שזה, בעצם זה מה שתוכנן. הרי גם בתחילת הקמפיין, גם כשרק הלכנו לבחירות, ועוד אדון טראמפ היה בבית הלבן, כולם דיברו על ההפתעה שבישורת האחרונה, שנתניהו מתכנן בישורת האחרונה, כאילו בבית המדיני, שכולם נחשו עוד כשדיברו על עוד הסכמי שלום אולי, וכתבים מדיניים ככה בינם לבין עצמם. אנחנו ניסינו לנחש עם מי עוד באמת אנחנו הולכים לכונן שלום לקראת הבחירות, משהו מרשים, אמרנו אולי אומן, אולי עוד מדינה, וכשהתברר שבעצם ג'ו ביידן הוא הנשיא הבא של ארצות הברית, וכנראה שלא נראה כל כך מהר ובקרוב עוד הסכמי שלום, אז לפחות חשבנו שביקור מדיני. ואז קורה משהו מדהים באמת, וזה סיפור נפרד, כן. הביקור עצמו גם ללא קשר לבחירות, הוא נדחה, נדמה לי, יכול להיות שאני טעיתי בחשבון, אני ניסיתי באמת לחשוב כמה פעמים קבעו ודחו, ואני הגעתי למספר שלוש כלומר, פעמים. כלומר, הנסיעה לעבודה בי נדחתה כבר שלוש פעמים. שלוש פעמים, מסיבות שונות, גם לפני קמפיין הבחירות, גם בתחילתו, גם באמצע, וכפי שאת רואה גם עכשיו, כן. מסיבות שונות, אבל דובר באמת רבות על כך שבנימין נתניהו לא יוותר, ממש לעולם לא יוותר, להזדמנות להופיע כמנהיג מליגה אחרת. את זוכרת על בוודאי, הריכזות מהמערכת הקודמת, ליגה אחרת, ובאמת זה צריך לבוא לידי ביטוי בביקור המדיני הראשון. דיברו על מרוקו, דיברו על מלך מרוקו שאולי יגיע הנה, ואז דיברו על אבו דאבי, וקורה משהו. בהתחלה, את זוכרת שבבוקר, בעצם בלילה, קיבלנו הודעה על האשפוז של שרה נתניהו. על האשפוז של רעייתו של ראש הממשלה, וברגע שראינו שבאמת קורה משהו גם בביקור המדיני, חשבנו מטבע הדברים שמדובר על הנסיבות האישיות הפרטיות, מה שנקרא, כי ראש הממשלה, לפי הודעת לשכת רועם, לבא את גברת נתניהו גם במהלך הבדיקות, והאשפוז עצמו, אז חשבנו אולי באמת, הוא החליט שהאירוע הפרטי שלו באמת דורש נוכחותו כאן בארץ. אבל משהו קורה, והמשהו הזה באמת מעלה חשש אצלנו, ופתאום באמת מתברר שהסיפור הוא לגמרי אחר, הסיפור הוא לא פרטי, הסיפור הוא יותר מורכב, והיית את ראש הממשלה, כי במקום הוואו, הוואו שהיה אמור להיות, קורה וואו בבית השלילי. כן. הרבוי נעשה סדר, כי פה נכנס לתמונה, נכנסים לתמונה עוד גורמים שעד עכשיו לא דיברנו עליהם. להבנתי, מה שקורה, אתמול היה אמור להגיע יורש העצר הירדני, לביקור בהר הבית, ביקור שתואם מראש, סוכמו מראש מספר המאבטחים שהתלוו ליורש העצר הירדני, בסוף הביקור הזה בוטל כי מספר המאבטחים שסוכם עליו לא כובד, הצד הירדני לא עמד בו. להבנתי, זה היה הסיפור, תקני אותי אם אני טועה. כך נאמר, כן, כך נאמר. ככה גרסה הרשמית. כן, ובעצם ברגע שזה קרה, בירדן חיפשו את הפרצה שבה יוכלו לנקום. לנקום, לכאורה. האמת שיכול להיות שיש עוד רובדים שאנחנו פשוט פחות מכירים או פחות מספרים לנו, אבל בכל זאת אני חושבת שזה די אותנטי, אני חושבת שהסיפור הזה די אמיתי, תקריות כאלה קורות, אנחנו באמת ראינו גם בעבר, ולא תמיד זה מצביע על הכישלון המתמשך, אנחנו כבר ראינו באמת תגובות שבאו מקרב מתנגדי נתניהו, לרוב, כן, שדיברו על כך, שמדבר בעצם לא באירוע, בתקרית, שיכול לקרות לכל אחד, כן, כן? מה שנקרא, אלא בהזנחה מתמשכת של הגזירה הירדנית, חשובה מאוד לטובת כינון היחסים, אולי מזהירים יותר. עם מדינות המפרד. נוצצים יותר, כן, והזנחנו לכאורה, כך נאמר, הזנחנו את הכיוון
הירדני, וזו בעצם התוצאה. וזה באמת מחזיר אותי, אני לא יודעת, ברור שאי אפשר, נכון לעכשיו, אי אפשר להשוות את ממדי האירוע אז והיום. אני נזכרתי בשנת 2011, אירוע מרמרה, כשראש הממשלה נוכח, בכלל לא נוכח בארץ, הוא הרי נסע לביקור, לביקור מדיני בקנדה, אם אני לטועה, ואז קורה מה שקורה, וממלא מקום ראש הממשלה הוא בוגי ילון בכלל, ואז מתקשרים לנתניהו, זה מתואר בכל מיני, אני חושבת, מקומות, והוא מתלבט אם לחזור או להישאר שם בביקור, ואז בעצם מגלים את גודל האירוע, מה שנקרא. גם אז אני חושבת שמתנגדי נתניהו, מבקרי נתניהו, טענו שלא מדובר בתקרית נקודתית, מאוד מצערת, באמת מבאסת, מה שנקרא, אבל נקודתית, אלא בתוצאה של הזנחה מתמשכת של הקו היחסים בין טורקיה לישראל. רק צריך לומר שבעצם הנקמה הירדנית באה לידי ביטוי היום בכך שהירדנים סרבו שמטוס ראש הממשלה יחלוף מעל ירדן, מה שאומר שביקור נתניהו באבו דאבי, אם הוא היה רוצה להגיע לאבו דאבי, היה מתארך בשעתיים וחצי, הוא לא יכל, כי יש לו גם פסגה מדינית הערב בארץ, ולכן זה עוד נדבך שנוסף לאירוע הזה של אותו הנסיעה לאבו דאבי. כן, די מסבך אותו מול, מול, מול המנהיג האמירתי. ואני רוצה גם, אני רוצה להעלות, הייתה אריאל כהנא, אם אני לא טועה, מישראל היום, הביא ידיעה על זה שיאיר לפיד ואהוד ברק, רואים את זה על המסך, פעלו מול המלך עבדאללה כדי לטרפד את טיסת נתניהו לאמירויות. אני חייבת לומר שברגע שאני ראיתי את הפרסום, אני פניתי למקורבי ברק וללשכת לפיד, וקיבלתי תשובה מיש עתיד, מגורמים מיש עתיד, שהם בכלל לא מכירים את העניין הזה, ומקורבים הגורמים ביש עתיד גם מסרו לי שאפילו לו יאיר לפיד היה יכול לעשות דבר כזה, לגרום לביטול ביקורו של ראש הממשלה, לא היה עושה את זה, כיוון שהוא פטריוט של מדינת ישראל, ויש סדר עדיפויות מעבר ללוז הפוליטי, אבל הוא גם לא יכול מעניין. לגרום לביטול לביקור. תגידי, כך אני שמעתי מה... איך, האם הסערה הזאת, שרה נתניהו, ירדן, זה מעיב על הדרך בה אבו דאבי רואה את ישראל? זה פוגע ביחסים, בפוטנציאל היחסים? אני לא חושבת באמת שזאת תקרית ברמה של הרס של כל מה שנבנה עד עכשיו. אני חושבת שזה יתפס, אנחנו נמצא את הדרכים, אני מאמינה באמת ביכולת של הגורמים המדיניים שלנו, באמת למצוא דרכים, איכשהו להסביר את המצב מול האמירתים, מול הצד האמירתי, כמובן זה באמת לא מוסיף כבוד ו... קצת באמת מקלקל את הרושם שיכל באמת להיות כאן. אני חושבת שההשלכות אין יותר פוליטיות, פנים פוליטיות, מאשר ההשלכות המדיניות. בכל זאת, כל הכבוד עם ההשוואה שבאמת עלתה לי ככה עם התקרית המרמה, אני לא חושבת שסדר גודל של אירוע הזה הוא כל כך דרמטי, ותהיינה השלכות דרמטיות. תגידי, אבל הירדנים לא יגזימו קצת? כלומר, לומר לראש ממשלה של מדינה, אתה לא עובר מעל שטחנו, זה צעד דרמטי. זה צעד שהוא די מאפיין, אני חושבת, את הקו שירדנים נוקטים כלפי ישראל, ואנחנו גם ראינו בעבר צעדים והתבטאויות, וגם צעדים די חדים, כן, שאנחנו ראינו מצד המלך עבדאללה ובעצם בצד ממשלתו, כי תזכרי שבכל זאת, עם כל הכבוד להסכמי השלום שיש לנו, הם גם רואים בעצמם חלק אינטגרלי של הליגה הערבית, של העולם הערבי, וחשוב להם באמת להראות שהם לא בכיס הקטן של מדינת ישראל, ויש, אם באמת, ובכל זאת תקשיבי, אירוע של ביטול ביקור של אישיות כזו חשובה בהר הבית, שיש כאן היבט באמת דתי, מעבר להיבט המדיני והפוליטי, הכל כל כך רגיש, הכל כל כך נפיץ, וכמובן וכמובן הם צריכים פשוט לשדר כלפי העולם הערבי שמסתכל ורושם מה שנקרא, כן, בפנקס, את כל הדברים שאנחנו, הנה, תראו, אנחנו עומדים על שלנו, הסכמי שלום עם ישראל לחוד, אבל אם באמת נפגענו עוד בנושא הרגיש כמו הר הבית, אז אנחנו ננקום ונפעל מהר. זה מה שאנחנו ראינו. מעניין מאוד, מעניין מאוד, אף פעם לא משעמם פה. ממש, לגמרי לא. אני רוצה לעבור לעורך דין טלי גוטליב, מומחית לדין הפלילי. טלי, אחר הצהריים טובים?
אהלן, מה שלומך? בסדר, טלי, תודה. אני רוצה לשאול אותך על ההחלטה של גנץ היום, להאריך את כהונתו של עמית אייסמן, כממלא מקום פרקליט המדינה. זה משהו שהיה צפוי? לא, הדבר היחיד שצפוי זה שגנץ לא מבין כלום במשפטים, והוא פועל באופן גחמתי כדי לנגח את ראש הממשלה, ועל הדרך, אני לא רוצה לומר צייץ בטוויטר, אני אומר קשקש בטוויטר. כי בסופו של דבר, נתניהו, והמשפט של נתניהו, לא תלוי במי יהיה פרקליט מדינה. פרקליט מדינה, החשיבות של הבחירה שלו, זה בהתוויית דרך, ובאמת שמירה על אמון הציבור במערך החשוב הזה שנקרא פרקליטות. והעובדה היא שמסרבים למנות אדם שיבוא מבחוץ, שידע להכיר ולהסתכל נכוחה בחולאים של המערכת, ויבנה מחדש את המוניטין והיוקרה של המערכת הזו. אני אזכיר לכם שאני מצאתי לעצמי חובה והגעתי והייתי מועמדת להיות פרקליטת המדינה, כי אני חשבתי שאנחנו האזרחים רוצים אחרת. אנחנו לא רוצים פרקליטות שתתווה דרך של קבלנות של כתבי אישום והרשאות. אז גנץ, באמת, באופן נואש, מפלגה בגסיסה, מפלגה שלו בגסיסה, אז בצעד נואש הוא מייצר עוד איזושהי כותרת. אני ממליצה לגנץ, לפני שהוא מייצר כותרות, להבין טיפה במשפטים. לא הופתעתי מההתנהלות שלו. אני רק יכולה לומר לכם, צר לי שבישראל אדם שאין לו שום הבנה, לא במשפט, לא בחוקים ולא בזכויות יסוד, מוצא את עצמו, שר משפטים ככה על הדרך, ועושה, תסלחו לי, כסנגורית 20 שנה, נזקים בכל מיני החלטות הזויות שהוא מחליט. אבל טלי, עמית אייסמן הוא לא מועמד טוב? הוא לא מועמד איכותי? אני רוצה לומר לך כך, ואני לא אומרת את זה כי אני הייתי מועמדת להיות פרקליטת המדינה. עמית אייסמן בעיניי לא מתאים להיות פרקליט מדינה, ולא בגלל הפליטות פה שלו על התחתונים של זאתי, או על האיבר הזה או האחר באיבר בגוף שלו. ממש לא, אני אחרונת הפוריטניות כידוע. הוא כפרקליט, ויספרו לך את זה סנגורים, בטח ותיקים כמוני, שהוא איננו סומך על הפרקליטים שלו, הוא לא עושה עסקאות טיעון, הוא לא בודק ולא יודע, הוא מביא את הכל לפתחו של בית המשפט, לא נותן לפרקליטים שלו לשנות ולועות כתב אישום. אם כתב אישום כתוב בצורה מסוימת, כך ימשיכו וינהלו אותו. אנחנו רוצים שמי שעומד בפרקליט, בראש המערכת שנקראת פרקליטות המדינה, יהיה אדם שמאמין שבתיקים שיש קשיים ראייתיים צריך להגיע להסדרי טיעון. בתיקים שיש קשיים בראיות, זה לא בושה למחוק כתב אישום. לא צריך לגרום לאדם מינוי דין וננהלו משפט עד הסוף, רק יגשנו כתב אישום. אני רוצה, כפרקליט מדינה, אדם שלכל הפחות מגיע מבחוץ, ותיק שנים, שועל קרבות, שיודע ומספיק אמיץ להסתכל לפרקליטות בעיניים ולומר לחבר'ה, יש שם פרקליטים מצוינים, אבל אנחנו חייבים לעשות סוויץ', די להדלפות ודי לרדיפה ודי לניהול משפטים בתקשורת ודי לקשרים עם עיתונאים ועם תקשורת. אנחנו כאן לטובת הציבור, כזה פרקליט מדינה אני רוצה. אבל טלי, תראי, אני תוהה, עכשיו למשל, לפני שבוע יצא הדוח של דוד רוזן, של הניצב רוזן, שיש פה דברים קשים. מאוד קשים. את לא חושבת שיעשו עם זה משהו? עכשיו, עמית אייסמן לא יעשה עם זה כלום? בואי תתפסי אותי במילה, לא יעשו עם זה שום דבר. השופט רוזן, הנציב כנגד הפרקליטות, אומר שרשת מחש, לכל הפחות, אתם צריכים להבין מה זה רשת מחש. מחש זה אחד הגופים היותר, ורשת מחש היא כמו פרקליט מדינה, לא פחות ולא יותר. מי שמומי למברגר, לדוגמה, היה ראש מחש לפני שהוא נהיה סגן או ממלא מקום פרקליט המדינה. אתם חייבים להבין שמה שעולה מהדוח הזה, שהיא קיבלה מידע בזמן אמת על כך שיש חקירות בלתי סבירות, שלא נאמר פוגעניות, בתיק של ראש הממשלה, והמידע היה מידע אנונימי. אנחנו יודעים שהמידע האנונימי מהווה בסיס לחקירות רבות, אבל בעניינו של נתניהו, האנונימיות לא הספיקה לרשת מחש, כך לפי מה שכתוב בדוח, והיא ביקשה לדעת מה יש שם ומה אין שם, ובסופו של דבר זה לא נבדק. אותו אדם אנונימי, כמו שאת מניחה, רצה פשוט לקבל חסינות וכולי, אבל הדבר לא נבדק, ויש לנו לעומת זאת. את הסגן שלה, משה סעדה, שאני אומרת לכם כ-20 שנה סנגורית, והצגתי לא מעט שוטרים, גם הוא לא, מקצוען, לוחם, אמין מאוד, ישר מאוד, שכשהוא היה מועמד להיות פרקליט המדינה, אגב, לצידי, ואני חשבתי שהוא מועמד מאוד ראוי ומועמד מאוד אמיץ, שהוכיח לנו שהוא יכול לצאת מהשורה ובאמת לבקר את המערכת, כזה אנחנו רוצים, הוא הגיש בבגץ כנגד מנדלבליט, שלא יישב בוועדת האיתור, הוא הגיש תצעיר, הוא ואורי קרמלי, ראש מחש לשעבר, שמי שיקרא את התצעיר הזה, ייבהל. ייבהל לגלות, אני אומרת את זה בזהירות הראויה והכל לכאורה, חוסר ידיים נקיות של אנשים באינסטנציות הבחירות ביותר. מי שרוצה דבר כזה, אני לא רוצה דבר כזה. טלי, אבל אני חייבת לחזור בנקודה הזאת להתחלה של הדיון שלנו, ולשאול אותך, את מדברת כל הזמן על מישהו חיצוני שיגיע, אבל גם זה למשל מה שרצו במשטרה, והביאו את רוני אלשיך,
והיום? זה לא נקרא מישהו מבחוץ, אני אסביר לך מה זה מישהו מבחוץ. מישהו מבחוץ זה מישהו כמוני או שכמותי, והיה לצידי מועמד כזה, עופר ברטל שהוא סנגור מצוין, זה אנשים שמכירים קודם כל משפטנות, משפטנים טובים, אני לא מידע על עצמי, אלא באמת אני אומרת משפטנים טובים, אבל סנגורים מהשוק החופשי, שהם מיומנים בעברת ביקורת, שהם מיומנים באומץ להסתכל לעוולות ולהתמודד איתן, שלא חוששים לומר את דבריהם במלוא פה, שמיומנים לא להיות כפופים ולא להיות כפיפים ולא צייתנים, אלא באמת נאמנים לצו מצפונם. כשאתה שנים בתוך מערכת, בין אם זה בתוך הפרקליטות ובין אם זה בתוך מערכת אחרת, אתה מיומן להיות חלק ממערכת. אתה מיומן להרכין ראש כשצריך, אתה מיומן לעצום עיניים כשצריך. Okay. כדי שהכל ידפוק כמו שעון שוויצרי. השעון שוויצרי, כבודו במקומו מונח. הפרקליטות מחויבת לי ולך ולנו האזרחים להיות כזו שאמונה על הגשת כתבי אישום כשצריך ולסגת מכתבי אישום גם כשצריך. ואני לא רוצה להגיע למקום כשפרקליטים מתגלים לי, לדוגמה במשפט נתניהו, התנהלות שהיא בלתי תקינה על גבול החסרת לושר מדאיגה ביותר. עורך דין טלי גוטליב, מומחית לדין הפלילי, אני רוצה להודות לך שהיית איתנו. תודה לך. ואנחנו עוברים ישירות לדודו הולצמן, כלכלה, נמצא איתנו מאבימה, שלום דודו. דודו נותק, הוא כבר יהיה איתנו. אני רוצה לחזור שנייה. אם טלי, הדיון היה משפטי, אני רוצה ללכת לאזור שהוא גם משפטי וגם מדיני. אנחנו זוכרות את אותה יוזמה של ישראל להעביר חיסונים למדינות אחרות, שבעצם איפה זה עומד עכשיו? החיסונים עברו, יעברו, בסופו של דבר זה סונדל באופן משפטי, כי מנדלבליט אמר שלא ניתן להעביר את החיסונים. איפה זה עומד עכשיו, את יודעת? עד כמה שאפשר להתרשם זה כן עומד להתקדם, ונעצר, אם את זוכרת השתלשלות האירועים, בעצם נעצר על ידי בני גנץ והצד הכחול לבני של ממשלת אחדות, עדיין אנחנו בממשלת אחדות, פריטטית, אז בעצם גנץ בא ואמר, נפגע הפריטטיות כאן, כי למה ראש הממשלה אתה עושה מהלכים כאלה מאחורי גבינו? הרי דיברנו כל הזמן שלא ברור אם החיסונים הספיקו למדינת ישראל, לכל אזרחי מדינת ישראל, אז מה פתאום אנחנו מוכרים כאן תמורת תוות כאלה או אחרות, תמורת הסכמים כאלה ואחרים מאחורי גבינו הזה. תתכבדנה ותשים הכול על השולחן ונפנה למשפטנים ונקבל אישור, ואז אנחנו כמו ילדים טובים נעשה את זה, אבל ביחד ובגלוי. וכך באמת נעשה, ופנו ליועץ המשפטי לממשלה, ועד כמה שאני שומעת בימים האחרונים, באמת התקבל אישור, ואומרים בעצם הדיבור בין ראש הממשלה לבין גנץ, בואו נעשה את זה, בואו נעלה את הנושא לדיון בישיבת הממשלה, ונאשר ונקדם את זה, ובאמת נראה טוב בין העולם, הנה מדינת ישראל, היא גם מבצעת מבצע חיסונים בעצמה, וגם היא נדיבה. כן, גם תראי, אם אפשר לסייע לעוד מדינות, אם אפשר לסייע למדינות חברות, למה לא? נכון. בואי נעבור לדודו אולצמן, כלכלן. דודו, אחר הצהריים טובים. דודו אולצמן? שלום. שלום, דודו. כן. שלום, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו שומעים שאושרה תוכנית מענקים להשבת מובטלים למעגל העבודה, ואני תוהה, תוכנית מענקים כדי להשיב מובטלים למעגל העבודה. יש תוכנית למען המשך החלט. לא מפזרים פה יותר מדי כסף? תשמעי, לא מפזרים יותר מדי כסף, מכיוון שאם מישהו חוזר מחלט לעבודה, אז הוא לא מקבל את החלט. כלומר, יורד את ההוצאה על החלט, ובכדי לעודד את הנושא של חזרה מחלט, כלומר, לרדת מהפר או לרדת מהרשימות של ההוצאה הממשלתית, הוצאת המדינה, על ידי עידוד. ולכן אנחנו רואים הוצאה אחרת שהיא הרבה יותר נמוכה, וזה אך ורק לאותם אנשים שחוזרים לעבודה, כאשר רמת השכר שלהם ירדה. אם רמת השכר שלהם לא ירדה, הם לא מקבלים מענקים. הכל בכדי להחזיר עובדים חזרה למעגל העבודה, ושהשכר שלהם נפגע. כלומר, אם השכר לא נפגע, אנחנו לא רואים שום מענק. אפשר באמת להעריך עכשיו את היקפי הבעיה, כי הרי אנחנו שומעים כלכלנים וגם חברי ממשלה שטוענים כי הכלכלה ספגה מכה קשה, וכי רבים מאלה שהוצאו לחל"ת ועכשיו מתבקשים לחזור בעצם לא רוצים לעשות זאת, כי אומרים כבר אני התרגלנו, טוב, אני הפסקתי לשמוע אתכם, אז כך שבעצם אני לא יכול להגיב, כי אני לא שומע את מה ששאלת אותי, אז
אנחנו שומעים את, שמענו את דודו לצערי, הוא לא שמע אותנו, באמת, אבל השאלה היא, כמו שאת אומרת, אני גם שמעתי את זה, שיש אנשים שלא רוצים לחזור לעבודה. לא בחרת את מי שמעתי היום אומר שהם פנו בבקשה לממשלה להקל עליהם בהבאת עובדים זרים למלונות, כי יש... למלונות, למסעדות. כלומר, בעצם צריך באמת להבין אם עדיין מדובר בבעיה נקודתית שתחלוף עם הזמן, או שבאמת המבנה, בעצם המבנה של הכלכלה הישראלית, הוא ספג מכה, ואם כן, אז אם יש דרכים, באמת דרכים מקצועיים להוציא את המדינה, בעצם להחזיר לקדמותה, למיטבה, מבחינת שוק העובדים. כן, לא, בהחלט. אני גם, מה שרציתי לשאול את דודו, זאת אומרת, התחושה שלי, אגב, אני קוטעת את עצמי פה באיכות המחשבה, אבל למשל קראתי מאמר על זה שב-OECD דווקא משבחים את ישראל, על החזרה לשגרה. רק רגע, דודו איתנו? כן. דודו, לפני שנקטעת, אנה שאלה אותך על המצב שבו יש אנשים שיושבים בבית, מקבלים חל"ת ולא רוצים לחזור לעבוד. זה נכון. קודם כל, צריך להבין שמדובר ברמות שכר נמוכות. כלומר, לא, אנחנו לא מדברים על רמות השכר של 15, 20 ו-25 או 30 אלף שקל לעובד שפשוט מאוד הוצא לחל"ת ולא חזר לעבודתו. אנחנו מדברים על רמות שכר של 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000 שקל. אלו רמות השכר, ובדרך כלל, בחלק מהמקרים, אנחנו בעצם רואים שאותם אנשים יודעים גם שלא יחזרו לעבודה. אני לא כל כך רואה את הנושא של עידוד על ידי זה שהאדם מקבל חל"ת עד חודש יוני לא לחזור לעבודה, מכיוון שרמת החל"ת היא הרבה יותר נמוכה מרמת השכר שלו. אז כך שאני חושב שהעידוד הזה הוא בא בזמן, הוא במקום, הוא נכון, ואני לא רואה שום סיבה לא להשתמש בו, לא לעשות אותו, כלומר לא אכן לאשר אותו היום. ואני חושב שאולי זה באמת מה שיחזיר, מכיוון שאני כן שומע היום בהרבה מאוד עסקים שמשווים לידיים עובדות, וקשה אולי למצוא אנשים, כי רמות השכר הן נמוכות. נכון. ולכן, יש לנו קצת דיליי בשיחה כנראה, בגלל זה אני צריכה שקטעתי אותך. אני רוצה לשאול אותך לגבי, שמעתי כלכלנים מדברים על זה, שלרוב אחרי משברים כאלו, כמו שהיו לנו, יש מה שנקרא בייבי בום של הכלכלה. פתאום יש איזושהי דחיפה כלכלית מאוד חזקה, המשק מקבל איזשהו בוסט, ורציתי לשאול, האם קיים צפי כזה גם עכשיו, אחרי שהקורונה ככה נראה שהיא בנסיגה לפחות בישראל? כן, לא נראה בוסט שכולנו מצפים פתאום לרמות צמיחה של 6, 7 או 5 אחוזים, אבל כן נראה בוסט מכיוון שהמשק נפתח, אז כמובן שאנשים רוצים לצאת החוצה, אנשים רוצים לצרוך, אנשים רוצים לבקר במקומות שהם לא ביקרו, כמו קניונים, כמו בתי קפה, כמו מסעדות. אלו באמת המקומות שאכן יהיה להם בוסט כריסטארט חזרה לאחר נושא של הקורונה, לאחר הסגרים. אבל אם אנחנו מדברים בכלל על הכלכלה, אני לא רואה את רמות הצמיחה שאליהם מכוון הבנק התחזיות שלו לרמות גבוהות, מכיוון שיש לנו היום לחצים אינפלציונים שכרגע אנחנו רואים אותם אך ורק דרך תשואות אגרות החוב. אנחנו מרגישים אותם בפועל במחירים שאנחנו משלמים על מוצרים. אנחנו רואים את רמות המחיר של החוזים על, לדוגמה, על הנפט, על מוצרים נוספים. זה משליך כמובן על עליית מחירים. המדידה כרגע היא לא כל כך נכונה, לא רק בארץ, בכל העולם, אבל הלחצים קיימים, ואני חושב שבלקראת סוף שנה אנחנו נראה כאן סיפור אחר לגמרי, גם כאן וגם בעולם. דודו וולצמן, כלכלן, תודה רבה. תודה שהצטרפת אלינו. בבקשה. אנחנו יוצאים לפרסמות, תישארו איתנו, כבר נחזור. שלום, תודה שנשארתם איתנו, אנחנו בזמן כנסת, ואנחנו כבר עוברות למרואיין הבא שלנו, מוסי רז, מרץ. מוסי, אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים, שלום נווה. שבוע לא קל עובר על מרץ, היו הרבה אירועים, בכמה סקרים עברתם, ירדתם אל מתחת לאחוז החסימה, ואתמול התפרסם אירוע נוסף שאני רוצה להסב את תשומת לבך אליו, דובר רבות בתקופה האחרונה על אירועי האלימות בחברה הערבית וכמה חשוב להשקיע
ולמגר את האירועים האלו, כמה חשוב שהממשלה תיקח חלק בתופעה הזאת ותפעל בשביל למנוע אותה. והנה ציוץ שמעלה אתמול מורן טל, אם אפשר לראות, כאשר עיסאווי פריג', חבר מפלגה שלך, מקבל, מגיע למפגש קבלת פנים לחבר במשפחת פשע לשעבר בכפר קסם, מקבל את פניו עיסאווי פריג', מספר 5 מטעם מרץ. אני רוצה להראות לך עוד סרטון, גם כן, מאותה קבלת פנים, סרטון לא קל לצפייה, אני כבר אומרת. בעיניי הסרטון הזה יש בו מין עידוד האלימות, אם אפשר בקונטרול לשים לנו את הסרטון הזה, שרואים שם, באמת, אתה רואה שם כבשים שרק נשחטו, גובעות פשוט למוות באיסורים. ילדים צפו בשחיטה הנוראית הזאת, ואני שואלת איך יכול להיות שמספר 5 במרץ מגיע לאירוע כזה? טוב, ראשית, בואו נעביר את הדברים כפי שהם היו, ולא כפי שאת רוצה לראות אותם. אני לא, הראו לי אותם, אני רק חשוב להגיד, הקרדיט הוא של מורן טל, היא זאת שפרסמה את זה, לקחתי את זה ממנה, זה לא שלי. בבקשה. את הראית את הכבשים השחוטות, אני טבעוני, ודאי לא רוצה לראות שמישהו שופט. אני צמחונית, אני חולקת איתך את ה... ודאי לא רוצה לראות שמישהו שוחט כבש, ואם יש עכשיו כלל חדש שבכנסת יכולים להיות רק צמחונים וטבעונים, אני אשמח על כך, אני לא יודע אם זה הכלל שאת מציעה, כי אז כנראה גם צריך להחליף את ראש הממשלה. לגבי העניין עצמו שדיברת עליו, מדובר על קרוב משפחתו של חבר כנסת לשעבר עיסאווי פריג', שלא הורשע, לפי מיטב ידיעתי, בשום עבירה. ואת הדבר הזה צריך לזכור, שחזר הביתה אחרי שנים במעצר. אם הוא לא הורשע, למה היה... מה? הוא היה במעצר. הוא היה במעצר. 4 שנים במעצר? תגיד לי את, מה אמרה מורן טל, האם הוא הורשע? היא כתבה שהוא ביצע רצח כפול, כן? נראה לך שנראה לך שישחררו מישהו שביצע רצח כפול לאחר 3 ומשהו שנים, ברור שלא. הוא לא הורשע לפי מיטב ידיעתי, גם לפי מיטב ידיעתו של עיסאווי חברי, שדיברתי איתו לא מזמן, אז בסדר, אפשר... לא, אבל אני חושבת, מה שענית בציניות על הסרטון עם הכבשים, אני רוצה כן לקבל ממך... לא, עניתי בציניות, אני עליתי בסרטינות. לא, אתה עלית בציניות, שאם עכשיו יקבלו רק אנשים צמחונים וטבעונים, אז צריך אולי לחוקק חוק, אני כן רוצה לקבל תשובה יותר רצינית בנושא הזה. לא, אמרתי צריך לחוקק חוק, אמרתי אני בעד זה, אני בעד שבכנסת יראות... לא, אז השאלה שאני אשמח לקבל אליי, התייחסות נוספת היא, האם אתה מרגיש בנוח, אתה יכול להגיד שהוא היה במעצר, היה בכלא, לא רצח, אם הוא היה במעצר 4 שנים, אני גם מאמינה שהוא לא רצח 2 אנשים, אבל הוא עדיין לקח חלק באירוע. אנחנו מדברים על ימים קשים לחברה הערבית. נרצח השבוע נער בן 14. אנחנו רואים בסרטון הזה ילדים צופים בשחיטה הזאת. עיסאווי פריג' מרגיש בנוח להיות בכאלה אירועים? ההקשר שאת עושה בין רצח לבין עיסאווי פריג' ולבין הביקור, הוא הקשר עקום, אני חושב שאת מבינה את זה בעצמך, ואותו דבר לגבי הסרטון של הכבשים. גם כשאני הייתי ב-18, לקחו אותי לבית מטבחיים, אני מאוד נגד זה. עכשיו, זה מה שעושים באירופה, אומרים, השחיטה הכשרה, זה שחיטה שסובלים בה. הבעלי החיים, אולי נשחט בצורה יותר הומנית. אתה מסית מהדיון מאוד יפה, מוסי רז. גם לזה מתחברת או שרק... לא, אני חושבת שאתה... אני חושבת שאתה את הדיון אתה מסית מאוד יפה. אני חושבת אבל ש... לא, אני חושבת שאת מסית. לא, תראה, בוא, אנחנו... עיסאווי פריג' והביקור שלו באירוע הזה, זה משהו שהוא... בשרשרת אירועים לא טובים שעברו על מרץ השבוע. אתה מתחיל מההחלטה בהג. אתה מתחיל מהתמיכה נורוויץ בהחלטה בהג. זה עובר לירידה מתחת לאחוז החסימה, זה ממשיך לאמירה של חברת הכנסת, של המועמדת שלכם, מספר 4, שאומרת שהיא תימנע בהצבעה על חוק נגד טיפולי אמירה, והכפייה שנעשתה, שדרשה ממנה לחזור בה, על אף שהיא מייצגת את החברה שלה, חברה שמרנית. מה השאלה שלך?
פשוט אמרת הרבה דברים, את רוצה שאני אגיד מה שאני רוצה או שיש שאלה. אולי נגרור את חק לשעבר קצת לזירה הפוליטית, מזירת השחיטה, ובאמת בעניין השחיטה ופוליטיקה... לא, הם עוברים סוג של שחיטה פוליטית. זהו, אני בדיוק, אני שמעתי... רוצה לדבר על ההג. כן, שלום, זאת טענה ברסקי, כתבת מעריב, ואני בצורך העניין, אני משתתפת כן בפאנל כאן בשידור חי, שלום שלום, והשאלה שלי בעצם כן, יותר שייכת לזירה הפוליטית, אנחנו הרי בישורת האחרונה, שבועיים לפני מועד הבחירות, ורואים לפי הסקרים שמרץ עוד מעט השחיתו אותו באמת, כי מפלגת העבודה יש לה סיכוי באמת לא רע לשחוט את מרץ ולהפיל את מרץ מתחת לאחוז החסימה, תמונה שאנחנו לא ראינו כאן לא מעט שנים, לדעתך, להבנתך ולפי דעתך, יש למרץ, להנהגה הנוכחית של מפלגתך, תוכנית לשעת חירום באמת להינצל מנפילה מתחת לאחוז החסימה ופשוט מיציאה מהזירה הפוליטית? אני חושב שהתוכנית הזו כבר מופעלת. אני ראיתי אתמול את הסקר של ערוץ 12, שביום ראשון היינו בו 3%, ולפני שבוע 2.5%, ועכשיו אנחנו כבר 4 מנדטים. ראיתי גם את הסקרים האחרים שפורסמו השבוע, מלבד זה של ערוץ 12 שכבר תוקן, עברנו בכולם, ואני בטוח שנעבור וגם נקבל 5 מנדטים. אני חושב שמרץ מתחזקת, אתם מנסים לשית לאיזו אמירה של מישהי או אמירה של מישהו. אני חושב שמה שאמר חבר הכנסת ניצן הורוביץ, גם אם לא הובן נכון, סייע למרץ, אנחנו רואים את זה בסקרים, הימין גורר אותנו לבית הדין בהאג בבנייה בלתי חוקית בהתנחלויות, יש אישום על הבנייה בהתנחלויות, זה להערכתי האישום היחיד שיכול אולי להגיע להאג, ולכן צריך להתמודד ולפתור את הבעיה הזו בהסכם עם הפלסטינים, בהסכם שהם מציעים אותו, הסכם שאנחנו מציעים אותו שנים רבות, אפשר להתמודד עם הדבר הזה, אם יש עניין. אם לא, אז מי שלא מתמודד עם הדבר הזה הוא זה שגורר אותנו. אבל מוסי, יכול להיות שמה שגרם לכם לרדת מתחת לאחוז החסימה, להיות לפעמים מעל, לפעמים מתחת, זו דווקא העמדה הזאת, יכול להיות שהציבור לא מתחבר אליה? אז בואי נדבר על זה, נווה. אני שמעתי שניצן הורוביץ, חבר הכנסת ניצן הורוביץ, יושב ראש מרץ, אמר מה שאמר, עכשיו נעזוב רגע את הניתוח, כי שאלת שאלה, במוצאי שבת, ומאז אנחנו בעלייה בסקרים, אז איך את מסבירה את זה? אז או שזה לא קשור, אנחנו בעלייה מסיבות אחרות, אולי בגלל שמזג האוויר עכשיו יותר מעונן, או לא יודע מה, או שהנושא הזה עזר. אז אני לא יודע להגיד לך האם הנושא הזה עזר או לא. אני חושב שמרץ היא מפלגה שמאז ומתמיד לא חשבה מה יביא לקולות, אלא מה נכון להגיד. וכך או אחרת, אני חושב שהציבור הבין את המסר הזה, שאם אנחנו נמשיך את הבנייה בהתנחלויות, שהיא עבירה לחוק הבינלאומי, שהיא נוגדת את החוק הבינלאומי. מוסי, אבל אתה מזכיר לי, מה שאתה אומר על זה שמאז שהוא אמר את האמירה אתם יותר בטוחים, זה מזכיר לי את האמירות אולי של שר, למשל, שיהיה ראש ממשלה כאשר הוא על 9 מנדטים. כלומר, אולי אתם מפספסים פה? הכל יכול להיות. לא, אני חושבת שאתה בא ואומר שאתם גדלים, אני תוהה אם אתה... משום מה, אני הפסקתי לרגע לשמוע אותך, אבל אני לא חושב שאנחנו מפספסים, תמיד מפספסים, כן, הרי ברור שאנחנו לא צודקים בכל שנייה, ולא, אין מפלגה שלא עושה טעויות. את שאלת על אמירה מסוימת, שנאמרה במוצאי שבת, ואני מתרשם שהציבור שלנו, לא, לפחות לפי הסקרים שהיו מאז, נאמר את הבלשון המעטה, לא גרם לו להגיד, אוקיי, אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו לא רוצים את מרץ, להפך, אני מרגיש שיש עלייה קטנה, מה זה מרגיש? מדברים מה נוגב, השפרסום אתמול את הסקר בערוץ 12, אנחנו מעל מה שהיינו ראשון, וביום ראשון היינו קצת מעל מה שהיינו בשבוע שעבר.
מוסי, אז אפשר עכשיו לדבר מה צודק ולא מה יביא לנו מנדט. לסיום, כן, בואו נסיים באמת בנימה אופטימית, בואו נלך איתך ונגיד באמת שעברתם, עברתם בשבילך קודם כל, כן, עברתם את אחוז החסימה, נכנסתם לכנסת, האם אתה רואה קונסטלציה ריאלית שבה מפלגת מרץ היא מהווה חלק מהקואליציה שתקום בגוש השינוי, מה שנקרא, הגוש שרק לא נתניהו? בהחלט, יש סיכוי, אנחנו לא פוסלים. כן. אנחנו מלבד את בן גביר ואת נתניהו, אנחנו לא פוסלים אף אחד. השחקנים בצד השני מתאימים לכם? השחקנים בצד השני, מפלגת תקווה חדשה למשל? הייתי מעדיף, אני עדיין עובד על זה, אולי תוכלי לעזור לי בזה, שלמרץ יהיו 61 מנדטים, ואז לא נצטרך להקים קואליציה עם אף אחד. בנימה מאוד אופטימית זו. כן. כנראה שזה לא יהיה בבחירות האלה, ולכן אנחנו נצטרך לשתף פעולה עם אחרים, אבל בגבולות. מוסי רז. אם כוונתם לספח, אז זה יהיה בלעדינו. מוסי רז, בנימה אופטימית זו, תודה רבה לך. תודה רבה. בנכן, תודה. ואנחנו עוברות ישר למני גרשוור, צורך האתר בחדרי חרדים, מה שלומך? לשעבר, שלום. אחרי. לשעבר. גם אנחנו רואים שיש סערות פוליטיות בכל מקום. גם בין המפלגות החרדיות היה עדיין סוער מאוד. אני רוצה שנתחיל עם קטע קטן של אריה דרי נגד גפני. יש לנו את זה? גפני בשבועיים האחרונים משום מה החליט לעזוב את הפלג הירושלמי, עשרות אלפי מצביעים אשכנזים שלא מצביעים, הוא מודאג מאוד מהנזילה של חלק מיהדות התורה לסמוטריץ', הוא החליט שהוא עכשיו רוצה לקחת קולות מהספרדים, ותשמעי, זה טיעון יפה מאוד, הוא פונה לספרדים שלומדים במוסדות אשכנזים, שבישיבות שלהם אתם חייבים להצביע בשבילנו, בגלל שאנחנו מלמדים אתכם תורה. מתי הפעם האחרונה שהייתה כזאת ביקורת של דרי על גפני? קורה כל מערכת בחירות, לא מתרגשים מזה, באמת מי שמסקר בחירות חרדיות פנימיות לא מתרגש מהדבר הזה. יחסית המערכת בחירות הזו מאוד מאוד רדומה, והיא לא רק רדומה בקרב מצביעי נתניהו או מתנגדי נתניהו, שמנסים להעיר את השטח כל אחד מצידו, היא רדומה אפילו בתוך הקהילות החרדיות. גם זה שאנחנו הרבה אחרי סבבי בחירות בשנתיים האחרונות, אחד, פעם שנייה, הסיפור הזה של הקורונה, זה לדעתי פוקוס שלקח מהאנשים את המרכז של מה שמעניין אותם, כלומר, אם זה עניין בריאותי, ואם זה עניין כלכלי בעקבות הקורונה, וכמובן עכשיו אחרי, אז חיסונים, כן חיסונים וכו', מאוד קשה להכניס את הציבור חזרה למוד בחירות, להיות בעניין הזה של הבחירות. עכשיו, כשאני מדבר איתך במפלגות חרדיות, זה דרמטי מאוד, כי זה שהמפלגות החרדיות לא מצליחות לעורר את הקהל, זה מה שגורם לכך שסמוטריץ' מצליח לזנב במפלגות החרדיות פעם אחר פעם. עכשיו, כשאני אומר מזנב, אינני יודע לומר כמה קולות הוא ייקח, או על כמה קולות מדובר, אבל הוא מצליח להציק להם, הוא מצליח להלחיץ אותם, כמעט כל בוקר, בצעד אחר, והדבר הזה מביא את שתי המפלגות החרדיות להבנה שהם חייבים לייצר משהו שיעורר את הציבור. מעניין, כן, כשאתה אומר שהמערכת הרדומה במגזר החרדי, והתרדמת הזאת מאפיינת את המערכת הנוכחית, מעניין שאני גם דווקא שומעת על התופעה אחרת לגמרי, במיוחד בקרב מצביעים מסורתיים של גימל. והרי אומרים ששנת קורונה גרמה להם לכעס ולייאוש, ובעצם לא ב-100%, אבל באמת במידה רבה הם מאשימים, והם נוטים להאשים בכל הצרות שנפלו על ראש הציבור, החל מהסגר לבני ברק, ודרך כלל סגרים הרבה דומות. אז מה, זה מלחיץ את גימל? כן, כי כמה שאני שומעת, ומה שמעניין, אני לא שומעת רק מהגורמים החרדיים, אלא רק גם מהגורמים הכלליים שעושים סקרים, והסקרים מראים באמת שחלק מהציבור של הציבור, הציבור החרדי אשכנזי, מאשים, נוטה להאשים את הנבחרי הציבור שלו בכל הצרות שנפלו בזמן הקורונה, ואכן יש לא מעטים שאומרים שהפעם אנחנו לא נצביע גימל, אלא באמת ציירות הדתית. אבל ולא סתם אבל גפני פונה לקהל מה, של דרי. אבל גפני באמת מאמין שהוא ייקח מצביעים של דרי? הסיפור הוא אחרת. ש"ס באמת מצליחה לקחת מצביעים של יהדות התורה בסבבים האחרונים. ש"ס או סמוטריץ'? קחי אותי כדוגמה.
לפחות בסבב אחד מהשלושה האחרונים שהיו הצבעתי שס. גלונות. ואני מצביע, מה שנקרא קלאסי, אמור להיות של יהדות התורה, כן? יהדות התורה, כן? הרי זה מתחלק, אשכנזים, ספרדים וכולי, ומוסדות וקהילות וזה. הצבעתי שס, חד משמעית. אני לא אצביע שוב. אגב, בגלל ההתנהלות שלהם בקורונה. אתה מוכן להגיד למי תצביע, כן? אני לא מוכן כרגע עדיין להצביע, אבל אני מוכן לומר באופן מפורש את הבלבול הזה, לא יודע אם הוא בלבול אגב, אבל את התחושה הזאת אני מזדהה איתה גם באופן עצמאי, כלומר, אני בהחלט נמצא במקום הזה שבו אני אומר, אולי אני לא אלך להצביע. כי הנציגות החרדית, ואני מאוד עצוב לי שאני אומר את זה, כי מצד אחד מה שהיא עושה בכנסת אלו דברים חשובים מאוד, אבל בסיפור של הקורונה התגלתה במערומיה. לא פחות ולא יותר. עכשיו, היו בבעיה קשה, ולכן כואב לי שאני ככה מותח עליהם את הביקורת הזו, כי מצד אחד, מה שנקרא, הם היו אוי לי מייצרי ואוי לי מיועצרי, זה נקרא הפסוק הזה, שאומר, מצד אחד, מה אני אעשה? האם אני אביע עמדה חד משמעית בעד שמירה על הכללי הקורונה, כמו שעשה לצורך העניין אריה דרי, וספג ביקורת קשה מאוד בקרב הדבורים, בקרב רבנים, אמנם לא בחוץ, מאוד חוששים למתוח ביקורת על דרי בחוץ, בגלל מעמדו היום. אבל הוא ספג נזק שמבחינת פנים חרדית לדורות, כי ההתנהלות שלו, לצורך העניין העמדה שלו, להגן על עמדות הממשלה, אל מול עמדות החלק מהרבנים שאמרו, כן צריך לפתוח מוסדות תורה, אפילו שיש סכנה בריאותית, אבל על תורה אנחנו לא מבטרים, זה מקום שהכניס אותו בבעיה. השאלה מני, כמה אתה מייצג את הציבור החרדי? כמה בציבור החרדי כמוך שוקלים אולי לא ללכת להצביע? זו השאלה, מסכים לגמרי, כמה? זו השאלה, האם מדובר רק ב-5,000, ב-10,000? כרגע אני יכול לומר לך שבסקרים פנימיים שנעשו ברדיו כל חי למשל, או בכיכר השבת וכדומה, והשתתפתי בכמה וכמה פאנלים שהתכנסו אחרי הסקרים האלה, כרגע אנחנו מדברים על 10-12%, זה הסדר גודל של האנשים שחושבים להישאר בבית, וחלקם להצביע לסמוטריץ'. זה לא כצעקתה, אבל צריך לקחת בחשבון שמתנהלים שני קמפיינים משמעותיים ברקע. אחד, קמפיין משמעותי שקורא לאנשים לא להצביע, חוץ מהקמפיין של סמוטריץ'. מי מוביל אותו? במקור טוענים שמי שמממן אותו זה אנשי סאטמר, שהם תמיד נגד להצביע, ועכשיו הם תפסו את הטרמפ הזה שיש פה שנה שהציבור מאוד מאוחזב מאיך שהמדינה התנהל, סגרה את מירון, סגרה את הכותל. אומן, אנחנו זוכרים חודשיים של קמפיין בישראל נגד נסיעה לאומן. אני לא לאומן. מבינה, אבל הם לא מבינים ש... זאת אומרת, הם לא רואים את התמונה הכללית של החברה בישראל ש... שמה? לא התאפשר. לא התאפשר לנסוע לאומן. אז ברגע שהם רואים הפגנות בלפור, שהשתתפו בהם 10,000 איש ו-20,000 איש, והתקיימו שבוע אחרי שבוע, ועל זה הממשלה התכנסה עוד פעם ועוד פעם, ואף אחד לא הועיז לבטל את הבלפור האלה. ואתם אומרים לנו שלנו אסור על 100 איש ללמוד תורה, זה לא תופס אצל אף אדם שומר תורה. זאת לא קיים דבר כזה. אתם לא יכולים להגיד לנו, הפגנות מותר, תורה ותפילה אסור. יש כאן תופעה באמת שאני הייתי רוצה באמת קצת להתרכז עליה, כי יותר ברור באמת הסיפור של אלה שקוראים לא להצביע, אנרכיסטים, איך שאת לא תחיו עליהם, הסיפור של תומכים בהצבעה שמחוץ לבית, מה שנקרא, לא למפלגה חרדית אשכנזית, וגם לא לזו ספרדית, אלא בכלל מחוץ לבית. עד כמה מדובר תופעה שהיא הולכת רק וגוברת בציבור החרדי, כי בעבר היה דובר באיזה ממש כמות... משהו מזערי. מזערית, כן, שאלה שלמשל הצביעו ליכוד, כן? הייתה תופעת כזאת, אבל מזערית. אבל זו לא תופעה מזערית. כאן מדובר במשהו אחר, מפלגה שאינה חרדית, אבל היא דתית, זאת אומרת שהוא חרדל, מה שנקרא, כן? נכון. עד כאן מדובר בתופעה, בקצרה. אחד, על הליכוד, קודם כל זו תופעה אמיתית ומשמעותית, ההצבעה על הליכוד, אנחנו רואים את זה, זה דפוס הצבעה שמתרחש בתוך הציבור החרדים מצביעים לליכוד, זו המפלגה שלוקחת הכי הרבה קולות מהציבור החרדי, הליכוד עד עכשיו. אלא אם היו לנו שני מקרים, כמו הסיפור של אלי ישי שרץ בזמנו עם בן גביר, שאז הוא הצליח לקחת איזה כ-80,000 קולות חרדים, האם בן גביר וסמוטריץ' שהצליחו להתקרב למספרים האלה? אם כן, זה סיפור סופר דרמטי. להערכתי, 5-10,000 קול זה כל הסיפור. מרתק. תודה רבה, מני גרשוורץ, לשעבר עורך באתר וחדרי חרדים. תודה. אנחנו יוצאים לפרסמות, כבר נשוב. זמן כנסת, תודה שנשארתם איתנו, אנחנו עוברים לדבר עם ג'לאל בנה, יועץ אסטרטגי. שלום ג'לאל. שלום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אירוע קשה מאוד השבוע, נער בן 15 נורא למוות. אני חושבת שכל אחד במדינה שמע על האירוע הזה, מה התגובות ברחוב הערבי?
מעניין שאת אומרת שכל אחד שמע על האירוע הזה מלבד שר הפנים אריה דרעי, שהיום בריאיון ברדיו אמר לא שמעתי בכלל על האירוע הזה. כן, אני עצם שמעתי. עצם האמירה מצערת מאוד, ואני חושב שבדיוק כאן מתחברת הנקודה לנושא החברה הערבית בישראל, כאשר שר בממשלה לא יודע, ועוד שר פנים, לא יודע מה מתרחש ברשויות בהם הוא מטפל ובהם הוא אמור לטפל. כן, אירוע מאוד מאוד טרגי, אירוע שמצער מאוד, אבל החברה הערבית הולכת מדחי אל דחי והולכת ממקום קשה למקום עוד יותר קשה, ואנחנו עוד לא הגענו לסיל לצערי הרב. אתה חושב שהמצב הזה של האלימות הגואה השתקף גם בתוצאות הבחירות? של הרחוב הערבי, לא. בדרך בית פלגו קולות הרחוב הערבי? אני לא חושב שיש השפעה ישירה על הנושא הזה. אם צריכה להיות השפעה, זה להפך, הערבים אמורים לצאת יותר ולהשתתף יותר בבחירות, על מנת לשלוח כמה שיותר נציגים שלהם לכנסת, על מנת שישמיעו את כולם, אם לא בשטח וברחוב, אז לפחות בכנסת, מעל דוכן הכנסת ואצל הממשלות, או אצל הממשלה שתקום בעתיד הקרוב. ג'לאל, תגיד לי, הסיפור של ערבים נוערים לקלפי להסביע ליכוד ונתניהו, זה סיפור באמת אמיתי, אותנטי, כמו שאנחנו שומעים לאחרונה, והרי ראש הממשלה טוען שלא רק הוא אהוד ברחוב הערבי, וקוראים לו אבו יאיר, ומקבלים במחיאות כפיים, אלא שהוא זוכה לפי הסקרים הפנימיים בליכוד, עד שני מנדטים ברחוב הערבי, אתה מאמין? אתה קונה את הסיפור הזה? זה מה שקורה? לציבור בכלל בישראל וגם לציבור הערבי שהוא חלק מהחברה בישראל יש זיכרון קצר מאוד, ויש פתגם שאומר כששניים רבים השלישי מנצח. נתניהו והליכוד נכנסים למקום נוח מבחינתם בחברה הערבית, כאשר אנחנו במציאות שבה שתי המפלגות הגדולות, שתי הרשימות גדולות שמתמודדות בבחירות, הן רבות אחת עם השנייה, אפילו אין להם הסכם עודפי קולות. המצב הגיע עד כדי כך שהשליך על כך שבתקופה מסוימת, בשבוע שעבר הותקף חבר הכנסת מנסור עבאס באום אל-פחם. כאשר המצב הוא ככה, והערבים יודעים שהם נמצאים באופוזיציה והם נמצאים בשוליים הפוליטיים, אז לא פלא שחלק יחסית גדול מאוד ויסתכם בכמה עשרות אלפי קולות, שזה 2-2.5 מנדטים שילכו לליכוד, כי בינתיים מי שמסתובב הרבה ומי שמנסה לייצר, והוא מצליח במידה מסוימת לייצר סוג של באז, זה בנימין נתניהו, ראש הממשלה. ג'לאל, בהקשר הזה אתה כתבת אתמול מאמר בישראל היום, בין הפטיש השמאלני לסדן הערבי. אתה מעלה שם תזה מאוד מעניינת בהקשר לאמירה של מספר 4 במרץ, והדרישה של המפלגה שהיא תחזור בה מהאמירה הזאת. אתה טוען שבחברה הערבית יש יותר קבלה ויותר הכלה של הסוגיה הלהט"בית ממה שנדמה לנו. במישור האישי, כן, יש יותר הכלה ויש יותר קבלה. הבעיה כשפוליטיקאים נכנסים לתמונה ופוליטיקאים מנסים לקבוע סדר יום כזה או אחר, גם אם הוא סדר יום שהוא ליברלי ועם זכויות הפרט, זה לא בדיוק יתקבל כמו שזה בא באופן טבעי ובאותנטיות מהחברה הערבית. אנחנו לא שמענו על רדיפת הומואים ורדיפת צעירים או צעירות ערבים שחיים את החיים שלהם וחיים עם או הצליחו להקים משפחה כפי שהם חושבים ומשפחה חד מינית. אוקיי. לא שמענו על רדיפת הזאת.
אז כשבאה מועמדת ג'לל. מספר 4, היא כן. אומרת, אני מתחשבת... בקצרה ממש, ג'לל, כן? ממש תסיים את המשפט? אני אומר, כשהיא באה ואומרת, אני מתחשבת במה שהחברה שלי חושבת, בכל הצבעה עתידית, אני לא חושב שהיא, לא חושב שהיא טעתה. מי שטעה זה מי שהכריח אותה להתנצל ולפרסם הבהרה ולנסות להצטדק יותר מדי. תודה רבה, ג'לל בנה, יועץ אסטרטגי, תודה שהיית איתנו. תודה, תודה רב טוב. אנה, אני רוצה להודות לך שליווית אותי תודה, היום. תודה, בכיף. תודה לך על הזמנה, היה כיף באמת ויש על מה לדבר. יש על מה לדבר, יש מי, ימים עמוסים, עוד שבועיים בחירות. אני מקווה שנראה אותך פה בקרוב, תודה רבה. בסדר גמור, בסדר גמור, אגיע בכיף. תודה שהייתם איתנו, נתראה שבוע הבא.